באתר מדרג, אלפי בעלי מקצוע בעשרות תחומים מדורגים לפי מאות אלפי חוות דעת של לקוחות קודמים. שלום, אני אבי, קבלן שיפוצים. ניתן הסבר קטן על המריחה של הרובה והיישום על הקיר. לאחר שגומרים את הקרמיקה באמבטיה, יש ספייסרים, שזה נקרא שומרי מרחק בין הבלטות. חשוב להקפיד, להוציא אותם לאט לאט על מנת לא לשבור את הפינות, להוציא אותם בדיוק כשגומרים את הקרמיקה בסוף העבודה אחרי הניקיון הראשוני. שלב שני, לוקחים סכין, חורצים את הקרמיקה לאורך ולרוחב בצורה עדינה, מעבירים סמרטוט לח על זה ועושים את הפעולה עוד פעם. לאחר מכן עושים טיטוי של כל המקום, לוקחים סמרטוט לח, מעבירים סמרטוט לח על כל המקום. לאחר מכן לוקחים חומצה 33%, יש להקפיד לשים כפפות, למול אותה במים. אסור לעבוד עם חומצה ישירות על הקרמיקה, כי היא שורפת הקרמיקה. לשים חצי כוס חומצה ושתי כוסות מים. לטבול, לשים כפפות, לטבול את הסמרטוט בתוך החומצה, להעביר סמרטוט פעם ראשונה ולהעביר על הרצפה, לחזור על אותה פעולה פעם שנייה למעלה וגם למטה. לאחר שתי הפעולות האלה, הריצוף מוכן לפעולה הבאה, שזה הרובה. לוקחים את הרובה, שחשוב שתהיה רובה אקרילית, רובה אקרילית שהיא מיועדת לאמבטיות ולא רובה רגילה. לקחת בכלי נקי, סטרילי, שיהיה נקי, בלי גרגירים ובלי כלום, כי אחרי זה אנחנו נראה את הכל על הקרמיקה. לוקחים את זה, ממלאים את הקערה, לוקחים מים, וכמו שעושים בצק, מרבבים לאט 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 לאט, עד שמקבלים עיסה טיפה, לא סמיכה ולא ממית, שאפשר למרוח אותה. לוקחים שתי שפכטלים, מערבים את החומר טוב טוב וממלאים את החריצים. חשוב שהחריצים יהיו מלאים, ללחוץ עם השפכטל, לראות שזה נכנס כמו שצריך. לאחר שמרחנו את הכל, עושים מריחה ימינה ושמאלה לכל הכיוונים, רואים שכל החריצים מלאים כמו שצריך, נותנים לזה להתייבש כ-20 דקות, לא יותר, כי לאחר מכן זה נהיה קשה. לוקחים מטלית לחה, שזה נקרא ספוג מיוחד לרובה, כי הוא מיועד לנקות הרובה והוא לא גורם לחספוסים על הקרמיקה וגורם לשכבה אחידה ברובה. עושים ניקיון ראשוני פעם ראשונה וניקיון פעם שנייה, רואים שהפוגה מלאה כמו שצריך, מלאה כמו שצריך. עושים לאחר מכן, אחרי שגמרנו את הכל, אחרי שעה וחצי, לאחר שהכל נקי, יישאר טיפה אבק בין הקרמיקות, זה הקרמיקה של הרובה. לוקחים סמרטוט לך, מעבירים על הקרמיקה, וככה מקבלים את העבודה כמו שצריך.